שלום לכולם, אנחנו בספר מלכים א', פרק ז', ואנחנו באמצע בנייתו של המקדש. למעשה פעם שעברה בפרק ו', סיימנו לבנות את כל המידות של המקדש. אני אראה לכם את זה רגע במצגת אם אתם לא זוכרים. זה המקדש בסאו פאולו. אתם זוכרים, אמרתי לכם שמישהו בנה את מקדש שלמה, כמו שהוא היה בסאו פאולו. והנה ראינו איך מידות ההיכל, האולם, הדביר, שזה כל המקדש עצמו, אוקיי? 30 על 60 אמה, וחשוב שנזכור את הגודל הזה, כי היום אנחנו למעשה סיימנו את בניית הקונסטרוקציה של המקדש, ועכשיו אנחנו עושים הפסקה, לפני שאנחנו נכנסים לתוך הכלים שבתוך המקדש, אנחנו הולכים עכשיו לדבר על עוד מבנים ובניינים ששלמה בונה בסמוך לבית המקדש. שזה גם מעניין, למה שלמה בונה ליד המקדש את כל הבתים האלו שהם בתים פרטיים, בעלי אופי פרטי, שהם בתים שלו או של בת פרות, מעט נראה וכדומה. ויש פה אולי איזשהו גם ביקורת סמויה במובן מסוים, פרופסור גבי ברזילאי מדבר על זה בצורה יפה, שהמקדש של שלמה הוא לא נגיש כמו המשכן במדבר. אנחנו נראה גם איך הוא בונה את זה והמקום שבו הוא בונה את זה, ונבין שזה כאילו מקדש פרטי, לא באו הרבה אנשים אליו, טוען פרופסור ברזילאי. מכל מקום, הדבר הראשון ששלמה בונה זה בית. ואת ביתו בנה שלמה 13 שנה, ויחל את כל ביתו. אנחנו זוכרים שאת המקדש הוא בונה 7 שנים, אוקיי? ואת ביתו הוא בונה 13 שנים. האם רש"י אומר, במלאכת גבוה נזדרז ובשלו נתעצל ובשבחו סיפר הכתוב. אוקיי? זאת אומרת, רש"י לא רוצה שנחשוב שיש פה איזושהי ביקורת על שלמה, פרופסור נחמה לויץ' הייתה תמיד שואלת, מה קשה לרש"י? אוקיי, אני לא זכיתי, אני זכיתי לשמוע אותה בהקלטות, אבא שלי למד אצלה הרבה, אני לא יודע אם מישהו פה זכה לשמוע אותה, אבל הייתה, כן, שמעת הקלטות שלה אומרת כזה, מה קשה לרש"י? כן, כן, אני למדתי אצלה. נכון, והיא הייתה אומרת את זה ככה? כן, בוודאי, בוודאי. אוקיי. אז, אוקיי, אז אם רש"י אומר, אם רש"י, מה שנקרא, stating the obvious, שבשבחו מספר הכתוב, אז מיד אנחנו יכולים להבין שמה שקשה לרש"י, זה ששלמה בונה את הבית הפרטי שלו 13 שנה, ואת המקדש 7 שנים. אפשר להגיד, יופי, הוא יזדרז, אפשר להגיד, אבל גם כמו רש"י, אפשר לחשוב גם בדיוק ההפך. את המקדש הוא בונה צ'יק צ'קן מהר בשבע שנים, את הבית שלו הוא משקיע ממש ברצינות, ואת זה אותו הוא בונה 13 שנים, ושימו לב לפסוק ב', ואיבן את ביתו יער הלבנון, אוקיי? יש פה עצי עמודי ארזים מן הלבנון, עוד מעט אנחנו נראה, מאוד מאוד יקרים, 100 אמה אורכו, ו-50 אמה רוחבו, ו-30 אמה קומתו. שימו לב, המשכן שהיה, בית המקדש, שהוא בנה 30 על 60, הבית שלו הוא 100 על 50. אוקיי? זאת אומרת, ברור מאוד מה קשה לרש"י. ההערה של רש"י, שהיא אומרת בשבחו של שלמה, שנזדרז, צועקת לשמיים. בית של בן אדם אחד, מלך יחיד, מול בית מקדש שעמוס בקורבנות וכולי, קטן הרבה יותר, זה צועק לשמיים, זה בוודאי לא צנוע, ויש פה איזשהו טעם לפגם מסוים. המקרא לא מעביר שום ביקורת על כך, אבל אנחנו נוכל לחשוב על זה אולי בהמשך, כשמלכות שלמה נופלת ומתפוררת לה, אולי פה יש איזשהו רמז מסוים. אז 30 אמה קומתו על 4 טורי עמודי ארזים וכרותות ארזים על העמודים. דרך אגב, הפרק הזה מלא בפרטים ומסובך מאוד, אני מתנצל מראש למי שפחות אוהב פרטים טכניים,
גם אני הסתבכתי מאוד בלנסות להבין איך כל הפירוט הארכיטקטוני פה יושב על כן, על כל המבנים הללו, מה גם שהרבה מהמונחים הארכיטקטוניים פה אינם ידועים לנו בימינו. הם לא מתוארים בצורה ברורה, יש פה הרבה מילים יחידאיות וכדומה. מה זה חרוטות? הפרשנים אומרים חרוטות, הם קורות ארזים גדולות שנתנו מעמוד לעמוד, אוקיי? משהו כאילו שמחזיק את התקרה. וספון בארז, ספון מלשון כן, סגור, מכוסה בקורות ארז, ממעל על הצלעות אשר על העמודים, 45 הטור. פה יש שפה באמת לא מובנת גם לפרשנים. יש פרשנים שאומרים שהצלעות הללו הם חדרים שהוא בונה על העמודים, יש 45 חדרים ושלושה טורים, בכל טור יש 15 חדרים. פרופסור אביגדור הורוביץ מאוניברסיטת בן גוריון, זיכרונו לברכה, חוקר דגול שבאמת נפטר בגיל מאוד צעיר, הוא הציע שהצלעות זה לוחות עץ, ולמעשה מדובר בזה שיש פה שתי קומות בבית שלמה. הקומה התחתונה היא הנמוכה שבה יש את כל העמודים, עליהם יושבות לוחות ארז עבים ענקיים, והם מרכיבים קומה שנייה מפוארת וגבוהה מאוד. ובשלושת קירות הבית, זאת אומרת חוץ מהקיר הרביעי, שהוא כנראה פתח או משהו כזה, בשלושת הקירות האחרים יש 15 חלונות שקופים בכל קיר, אוקיי, בכל צלע, זאת אומרת בכל משטח, כי הצלעות גם שוכבות על עמודים וגם עומדות, אוקיי? כל הפלטות האלה של הלוחות ארז, וזה יוצר 45 חלונות כאלו. ואיך הם מסודרים החלונות? ושקופים שלושה טורים ומחזה אל מחזה שלוש פעמים. עוד פעם, לשון עמומה ולא ברורה, אבל כמו שהיה לנו שקופים, חלוני שקופים אטומים בפרק הקודם במקדש, פה מדובר גם כן על חלונות של זכוכית או סוג של זכוכית שבהם האור נכנס דווקא מבחוץ, והם לא אטומים כמו במקדש, אלא אפשר לפתוח אותם, חלונות מפתחים ונסגרים איך בדרך מסוים בטכניקה כזאת או אחרת. שלושה טורים, הכוונה שיש פה שלוש סדרות של חלונות שערוכות בטור, בישורה, זאת אומרת בישורה ישרה זאת מעל זאת, בכותל אחד וגם בכותל השני, והחלונות האלה מכוונים אחד מול השני, מחזה מחזה, זאת אומרת, ניתן לחזות, מלשון לחזות, לראות, דרך החלון, יש פה איזשהו אפקט סימטרי ואסתטי מאוד, יש פה הרבה אור גם, וכמובן כשקרנות השמש עוברות, אז זה יוצר אפקט מאוד יפה. בכל הפתחים והמזוזות, רבועים שקף, ומול מחזה אל מחזה שלוש פעמים, עוד לשון לא ברורה ועמומה, אבל הכוונה היא פה לפתחים שהם חללי הפתחים שפתחו אותם בכותלי הבית, וגם המזוזות זה הקורות שמעמידים אותם בפתחים, והם היו בתבנית רבועה, מרובעת. זאת בניגוד לפרק הקודם שבדביר בבית המקדש מתואר שהמזוזות הן בצורה של חמישית, של מחומש, אוקיי? אז זה פשוט סוג בנייה שונה. וגם פה יש חלון שקופים, זה מול זה, אבל לא ברור מה הכוונה שלוש פעמים, ואפילו רשי אומר על המילים האלה, מחזה אל מחזה שלוש פעמים, ואיני יודע האיך. כן? אם רשי אומר איני יודע איך, אז גם לנו מותר להגיד שאנחנו לא יודעים על מה מדובר. ואת אולם העמודים, אוקיי? זאת אומרת, בדומה למקדש, שלמה עושה אולם כניסה לבית שלו, שהאורך שלו הוא כמו בית יער הלבנון, עוד פעם, הרבה יותר גדול מהמקדש והרבה יותר מפואר, בית אולם העמודים עשה 50 אמה אורכו, ו-30 אמה רוחבו, ואולם על פניהם, ועמודים ואב על פניהם. עוד פעם, מילים קשות ולא ברורות, אבל ננסה בעזרתו של פרופסור יהודה קיל, ועולם התנ"ך ואביגדור הורוביץ להבין על מה מדובר. מה זה ואולם על פניהם? אולם העמודים עומד ממזרח לעמודי בית יער הלבנון.
כן, שזה הפנים, הכיוון של המקדש. הגר"א אבל טוען ששלמה עושה עוד אולם לפני אולם העמודים, אוקיי? זאת אומרת שיש לנו שתי אולמות, ומה זה אב על פניהם, אוקיי? זאת אומרת, אב זה קורת עץ גדולה ועבה, זאת אומרת, יש פה קורת עץ עבה על פני העמודים האלו, גם לשם נוי וגם לשם חיבור העמודים. ויש פה עוד אולם, או שזה אחד מהאולמות הללו, זה גם לא ברור, ואולם הכיסא אשר ישפוט שם, אולם המשפט עשה וספון בארז מהקרקע עד הקרקע. אוקיי, אז יש לנו פה או אולם אחד, שבו שלמה שופט, והכיסא המלך שמה, ושמה הוא נקרא על שמו, אולם הכיסא, ואולי יש אולם המשפט, זה שם אחר לאולם הכיסא, אבל זאת אומרת, לא שיש עוד אולם, זה אותו אולם, אבל יש שתי שמות שונים, אבל יש מפרשים שאומרים, לא, יש פה אולם נוסף, אולם המשפט, שבו ממתינים הנכנסים, באולם המשפט, הם ממתינים להיכנס לאולם הכיסא, לאיפה שהמלך יושב על הכיסא. וגם כאן הרצפה מצופה עצים, בניגוד לציפוי הזהב שראים במקדש. וביתו אשר ישב שם, חצר האחרת מבית לאולם, כמעשה הזה היה, ובית יעשה לבת פרעה, אשר לקח שלמה כאולם הזה. אוקיי, אז פה מתברר שיש לנו פה עוד שני מבנים חשובים. קודם כל, לשלמה יש בית מגורים לאכול ולישון בו, שהוא היה מוקף בחצר נוספת אחרת, והוא בנוי עם אותם עמודים וחומרים של כל הבתים האחרים. אנחנו גם למדים שיש בית מיוחד לבת פרעו. אולי זה חלק מההסכם של פרעו, שהוא נותן את הבת שלו, הוא אומר, יש לי ציפיות שתבנה לבית, אולי לה יש ציפיות שיבנו לבית, בכל זאת היא בת פרעו, וזה נמצא בעוקף שבין הר המוריה לעיר דוד. יש לנו פה ריבוי בתים, אני חושב שאפילו הבאתי פה, אוקיי? אולי כל הבתים האלה נמצאים פה, והמקדש נמצא פה, זה לא לגמרי ברור, אוקיי? אבל ראינו עכשיו פה איזושהי תמונה של חתך. שאיפה יכול להיות שהמקומות האלה נמצאים? כל אלה אבנים יקרות כמידות גזית מגוררות במגירה, מבית ומחוץ, וממסד עד התפחות, ומחוץ עד החצר הגדולה. אוקיי, מה המשפט הזה אומר? כל הבניינים הללו נבנים עם אבנות יקרות, יקרות לא מלשון expensive, אלא מלשון כבד. אוקיי? והם במידות גזית, רש"י טוען שזאת מידה אחידה, מידת גזית, וניסרו אותם במסור, המגירה זה המסור, בניגוד למקדש, נכון? במקדש אמרנו שאסור היה לנסר את האבנים, ופה בבית שלמה ובבית בת פרעו ובאולם ובבית יער הלבנון וכדומה, האבנים היו חלקות מבית ומבחוץ שלהם, והאבנים האלה הונחו מהמסד עד התפחות. מה זה? מה הכוונה? מן היסוד, מלמטה עד התפחות. התפחות זה התקרה שבולטת כנראה באורך תפח. ככה היה סגנון הבנייה שלהם. והחצר הגדולה שמדובר עליה פה, הכוונה לחצר החיצונית שמקיפה את כל מקבץ בנייני רבי הפאר הללו. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו פה מתחם ענק של כל הבניינים האלה, סגור ומסוגר, אף אחד לא מגיע סתם ככה בלי הזמנה, ולכן גם ניתן לתאר שאולי לא הרבה אנשים גם באו למקדש, כי לא נעים להם להגיע לכל המתחם האקסקלוסיבי הזה. לגבי הביטוי מהמסד עד התפחות, חשבתי שכרגע נעצור רגע ונציין, כן, שהביטוי הזה מופיע לנו בעברית של ימינו, נכון, עמנואל? ביטוי שמשמעו מההתחלה עד לסיום, או עבודה מושלמת. למשל, ראיתי כן, באינטרנט כבר אומרים, הייתי שותף בהקמת המשרד מהמסד ועד התפחות. או היה איזה משהו בעיתון שהיה כתוב, העמותה הזאת נגועה בשחיתות מהמסד ועד התפחות.
כן, אתם רואים פה פורום עורכי דין צעירים, לשכת עורכי הדין, יום עיון הקמת חברות וליווי משקיעים מן המסד ועד התפחות. הנה, כשבונים בתים בארץ היום, רואים מן המסד ועד התפחות, ואפילו מצאתי פה תכשיט יפה, אם אתם רוצים לקנות אותו, אוקיי? זהב 18 קרט, מן המסד והתפחות, למה? כי הוא סגור פה מצד לצד, בצורה סגורה ומלאה, ומסמל את הדבר הזה. אוקיי? אז זה מן המסד והתפחות, צד בעברית המודרנית. נחזור לפרק שלנו. ומיוסד אבנים יקרות, אבנים גדולות, אבני 10 אמות ואבני 8 אמות. עוד פעם, אבנים יקרות, הכוונה היא לאבנים כבדות, וגם גדולות במידות שלהם, אוקיי? אבל הם לא היו, החצר הזאת לא במידות גזית, אלא הם יותר גדולות. הם בגודל של 10 אמות או 8 אמות, אמה זה בערך חצי מטר. ומלמעלה אבנים יקרות, כמידות גזית וארז, אוקיי, אותו רעיון, וחצר הגדולה סביב שלושה טורים גזית, וטור קרוטות ארזים, ולחצר בית אדוני הפנימית, ולאולם הבית. אוקיי, זאת אומרת, חומת החצר הגדולה, שמקיפה את כל בנייני המלך, הייתה בנויה לסירוגים, שלושה נדבכי אבן גזית, אוקיי, ונדבך אחד של קרוטות ארזים, של קורות ארזים, וככה הם גם בנו את החצר הפנימית של המקדש. הגאון מווילנה מסביר שהסיבה לבנייה הזאת היא בגלל שלא היה לחומות תקרה, ולכן היו צריכים את הארזים הללו לחזק אותם. עד כאן כל הבניינים שמסביב למקדש, ועכשיו אנחנו חוזרים לתוך המקדש עצמו ולכלים שבמקדש. שאר הפרק מוקדש עכשיו לכלים הללו, ואנחנו נראה, זה עסק רציני מאוד. וישלח המלך שלמה, ויקח את חירם מצור. פה לא מדובר על מלך חירם, שהיה לנו בפרק הקודם, שהוא זה שנתן את כל קורות הארז, תעשיית עצי הארז ועצי הברוש הענקית שהגיע למקדש, ממלך חירם, אוקיי? זה לא הוא, היו עוד אנשים שקוראו להם חירם בצור, והמקרא אפילו מפרט לנו עוד פרטים על אותו בן אדם. בן אישה אלמנה הוא, ממתי נפתלי, ואביו איש צורי חורש נחושת. אבא שלו היה מומחה לנחושת, נפטר בגיל צעיר כנראה, והוא בן לאישה אלמנה, הוא למד את המקצוע או מאבא שלו, או שהוא כנראה מת בגיל מאוד צעיר, כנראה שכל האנשים שם בצור הם חורשי נחושת, חרשי נחושת מאוד מוצלחים, וימלא את החוכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת, ויבוא אל המלך שלמה ויעש את כל מלאכתו, אוקיי? המילים האלו, וימלא את החוכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה, ישר מקפיצות אותנו לספר שמות, לפרק למד ה', לבצלאל בן אורי בן חור, שימו לב, כן, חירם, חור, האם יש פה איזשהו דמיון? כנראה שלא, כי הוא משבט נפתלי, אבל יש פה איזשהו דמיון בשם, ושם בפסוק בספר שמות כתוב, וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה, זאת אומרת, זה ממש כמעט מילה במילה, כמו בצלאל בן אורי בן חור, איש מאוד מוכשר, ומה הכוונה שהוא בנחושת? הוא מומחה בענייני הנחושת דווקא. זאת אומרת שכל הצורפים של הכסף והזהב, שעוד מעט נראה שהם אלה שיהיו לנו גם את כל כלי הזהב, הם היו מישראל, אותם לא היה צריך להביא ביבוא אישי. אוקיי? למעשה, אומר פרופסור הורוביץ, ישנם שלושה סוגי כלים שאנחנו הולכים לקרוא עליהם עכשיו. הסוג האחד, כלי הנחושת שהאומן הצורי חירם עשה, אוקיי? הסוג השני זה כלי הזהב שמיוחסים לשלמה ומן הסתם צורפי החצר שלו עשו, והסוג השלישי זה קודשי דוד שנראה בפסוק האחרון שנגיע אליו היום בעזרת השם, שזה עשויים מכסף וזהב ואותם יחסנו באוצרות בית המקדש.
עכשיו, מה שמעניין שעכשיו אנחנו הולכים לקבל פירוט עצום, רב מאוד, עם כל פרט ופרט של כלי הנחושת, כמעט ואין פירוט על כלי הזהב, וזה מוזר, כי דווקא כלי הזהב היו בשימוש יומיומי, והייתה להם חשיבות דתית הרבה יותר גדולה. ולמה הם מתמקדים דווקא בכלי הנחושת, שהתפקיד הפולחני שלהם הוא משני, והמשמעות היא יותר סמלית? אומר פרופסור הורוביץ שאולי הייצוב שלהם היה מאוד מרהיב, והם גם היו עצומים בגודלם, כמו שנראה עוד מעט, וגם אומן בעל שם עולמי מגיע לעשות אותם. כן, לא כל יום אומן בסדר גודל של חירם מגיע לירושלים, אז התורה מאוד כן מתפארת בדבר הזה. אבל מוסיף פרופסור הורוביץ שהיה חוקר וידע אקדית באופן שוטף, אולי יש פה איזושהי תעודה מנהלית קיימת בפני הסופר, והוא מעתיק ממנה והוא מעריך ומפרט עוד יותר ועוד יותר, ובכלי הזהב לא היה שום דבר בפניו כזה, כי אולי הכלי הזהב במילא הם מופיעים כבר בספר שמות, הפירוט שלהם, אז אין, זה לא משהו מיוחד ששלמה בונה, בגלל ששלמה בונה, הוא זה שמזמין את הבנייה, את היצירה והיציקה של כלי הנחושת, אולי בגלל זה יש פה פירוט יתר. אוקיי, אז מה הוא עושה פה? הוא מתחיל קודם כל עם ויצר את שני העמודים נחושת, פה מדובר, כתוב לנו שני העמודים, כאילו אנחנו כבר יודעים איזה עמודים, מאיפה אנחנו אמורים לדעת איזה עמודים, אוקיי? כנראה שכולם יודעים על מה מדובר, ואנחנו עוד מעט נראה, זה העמודים המפורסמים, יכין ובועז. ויצר את שני העמודים נחושת 18 אמה קומת העמוד האחד, וחוט 12 אמה יסוב את העמוד השני. אוקיי? זאת אומרת, גובה העמודים 18 אמה, בערך 9 מטרים, וחוט באורך 6 מטרים מסובב את שני העמודים יחד. זאת אומרת, זה לא חוט ממש, אלא זה המרחק כנראה בין שני העמודים, 6 מטרים. ושתי חותרות עשה לתת על ראשי העמודים, מוצק נחושת, 5 אמות קומת הכותרת האחת, ו5 אמות קומת הכותרת השנית. יש לנו על כל עמוד, על כל 18 אמה כאלו, יש לנו כותרת, אוקיי? כותרת בגובה של 5 אמות, זאת אומרת, כל עמוד עכשיו הוא 23 אמות. זאת אומרת, זה בערך 12 מטרים, זה עצום. אוקיי? ומה הכותרות הללו? כנראה הן דומות לכתר של המלך, והן נותנות נוי והדר לעמודים. ועכשיו, הסופר נכנס לפרטי פרטים של איך כל עמוד ואיך כל כותרת בנויה. סבכים מעשה סבכה. אוקיי? מה זה סבכים? הכוונה כנראה לסבך של עלי כותרת, שהם דמויי עלי שושן, ואולי עלי של עצי פרי שונים, כמו לולבי דקל, אומר רש"י, שהן מקשטות את הכותרות שעל ראש העמודים, והצורה שזה נעשה זה מעשה סבכה. סבכה מלשון סבוך, כמו משהו קלוע, אוקיי? כמו שיער סבוך כזה, זה הרמב״ם שמפרש פה גם כן אומר שזה סוג של סריגה, אוקיי? גדילים מעשה שרשרות לכותרות אשר על ראש העמודים, 7 לכותרת האחת ו7 לכותרת השנית. אוקיי, מה זה גדילים? גדילים, אנחנו יודעים שזה פתילים, כמו חוטים במצוות ציצית שיש לנו בספר דברים, גדילים תעשה לך על 4 כדורות כסותיך. בלשון חז"ל, גדילה זה גם מילה נרדפת לקליעה, למשהו קלוע. אז מה זה מעשה שרשרות? הכוונה שהגדילים הללו, החוטים הללו, כלואים בשרשרות דקות של מתכת, והם מקיפים את הכותרות של העמודים כמה פעמים באופן מסובך, באופן של סבכה, של קלוע, של סריגה, והיו 7 גדילים כאלו על כל סבכה וסבכה לשם קישוט הכותרת. אוקיי? אנחנו באמת נראה תמונות של הדבר הזה, רק ננסה להבין קודם כל בראש, ואז נראה את זה באופן גרפי, אלא אם תגידו לי שעדיף לראות את זה באופן גרפי, אז נראה את זה קודם.
ויעש את העמודים, ושני טורים סביב על הסבכה, אחת לחסות את הכותרות אשר על ראש הרימונים, וכן עשה על הכותרת השנית. אוקיי? אז יש פה עכשיו תיאור של השתלשלות הרימונים על כותרות העמודים, ואיך הם תלויים על השרשראות המקיפות את הכותרת, וכותרות אשר על ראש העמודים, מעשה שושן באולם ארבע אמות. אוקיי? בגוף הכותרות יש צורות של מעשה שושן, פרח השושנה, כמו שהם גולפו בפרק הקודם בקירות אולם המקדש, וארבע אמות זה הצורות שהן גולפות בארבע אמות הראשונות. וכותרות על שני עמודים, גם ממעל בלעומת הבטן אשר לעבר הסבכה, והרימונים 200 טורים סביב על הכותרת השנית. אני מצטער, זה ממש סינית פה, אבל הפרשנים אומרים שבנוסף יש כותרות קטנות מעל הכותרות הגדולות, רש"י אומר שהכותרות הקטנות הללו מגולפות באמה החמישית והעליונה ביותר של הכותרת, לעומת הבטן זה כתוב מאוד עמום ולא ברור, רש"י מסביר שזה כינוי לאמצע הכותרת במקום, במקום הדבק שהסבכה, החוטים האלה ממתכת שמקיפים, מדובקת בגולה אשר תחתיה, כי לכותרת יש שני חלקים, העליון והתחתון, ומה הכוונה רימונים 200 טורים סביב, זאת אומרת ישנם 200 קישוטי רימונים שמחורזים בשלשלת ומקיפים את הדבר הסרוג הזה. זה ענק מאוד וקשה כמובן לדמיין את ה... כמה זמן לקח לעצות את זה וכדומה. ויקם את העמודים לאולם האיכל, ויקם את העמוד הימני, ויקרא את שמו יכין, ויקם את העמוד השמאלי, ויקרא את שמו בועז. פה יש בכלל תופעה מרתקת, אוקיי? מה זאת אומרת שבאולם? באולם ההיכל, במזרח העולם שממנו היו נכנסים להיכל, כן, יש כאלה שאומרים שהעמודים היו בתוך האולם, יש כאלה שאומרו שהם לא, הם היו בכניסה לאולם, בחוץ. אז העמוד הימני בצד דרום, והשמאלי בצד צפון, אוקיי? תדמיינו, נגיד שאנחנו באים מכיוון הר הבית, אז עמוד אחד פה ועמוד אחד פה, והר הבית, סליחה, והר הזיתים שם, והכותל המערבי נגיד שם. למה יש שמות בכלל לעמודים האלו, ומה המטרה שלהם? כנראה, אומר פרופסור קיל, שזה נעשה לשם סימן טוב באופן כללי, ובאופן ייחודי יותר זה מסמל שיכין, זה מלשון הכנה, כמו חנוכה, שיקון הבית לעולם, ובועז, אומרים הפרשנים, בו עוז, שייתן האל בבית הזה עוז וקיום, כמו הביטוי, אדוני עוז לעמו ייתן. הפירוש הנפוץ, בדרך כלל הוא כשהעמודים נקראים על שמות אישים חשובים בתולדות האומה, למשל, בועז היה סבא של, סבא של שלמה המלך, אנחנו קוראים במגילת רות, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד, זאת אומרת, שלמה אומר, אני אעשה את זה לזכר סבא, שבזכותו אני מלך, כן, זה גם יפה, יכין היה בן של שמעון, ובני שמעון ימואל, וימין ואוהד, ויכין, וצוחר ושאול בן הכנענית. עכשיו, מה חשוב אותו יכין, הבן של שמעון, אני לא יודע, אז התזה פה קצת יותר חלשה, מכל מקום במדרש אומרים, יכין זה כנגד ירח איקון עולם, פסוק בתהילים, ובועז זה כנגד השמש. השמש יוצאת בגבורה ועוז, כמו שיש לנו גם כן בתהילים, יסיס כי גיבור לרוץ אורח, שזה הגבורה העוז. אפשר גם ששני עמודים באים לסמל את שכינת אדוני בישראל, וההשגחה שלו עליהם, כמו עמוד האש בלילה ועמוד הענן ביום, שהיו במשכן ועכשיו הם עוברים, שהם היו במדבר, ועכשיו הנה הם עוברים פה למקדש, ואולי השמות שחרוטים על העמודים, יכין ובועז, זה כמו נשיאת שם השם שהיה כתוב על הציץ שנשא הכהן על המצח שלו. פרופסור מיירס מציע שיש פה איזושהי הנצחה של טקס חנוכת המקדש, ואת הרגע שבו עובר השם דרך הפתח של העמודים, ועובר מעולם החול של העולם הרגיל, למרחב המקודש של המקדש כדי לשכון בו.
הרלב"ג, פרשן מימי הביניים, בכלל טוען שהעמודים נעשו על פי תורת הסוד, וגם המלבים טוען משהו כזה, שהעמודים והשמות שלהם רומזים לשתי דרכי הנהגת העולם של הבורא. בועז רומז לדרך הטבעית, שחוקי הטבע שנקבעים בששת ימי הבריאה, לעומתו יכין רומז להנהגה הניסית שאדוני עושה לפי הצורך והמצב. זה משהו יותר מיסטי, גם בקבלה הזה מסמל את הספירות של נצח ושל ההוד. יכין, אני חושב, זה הנצח, ובועז זה ההוד. אוקיי, אז זה כל ההסברים למה מה פשר הדבר הזה יכין ובועז, ועל ראש העמודים מעשה שושן ותיתום מלאכת העמודים. אוקיי, אז יש עוד שושן אחד על ראש העמודים, ומסתיימת מלאכת העמודים שתוארו כאן באריכות רבה ובפרטי פרטים. מן הסתם זה היה אטרקציה גדולה, אנשים באו מכל העולם לראות אותם, לא שרד לנו שום דבר מהעמודים האלה, אז אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק איך הם היו. אוקיי, אבל הנה יש לנו פה, ב-1903, מהאנציקלופדיה המקראית, אוקיי, יש לנו פה את תיאור העמודים האלו, והשושנים, הליליז הזה. פרופסור אביגדור הורוביץ אומר, זה ארבע העמות העליונות שקראנו מעשה שושן, מלעומת הבטן שקראנו, זה הבטן שמפרידה בין הארבע העליונות לחלק התחתון, אוקיי? הבטן הזאת מכסה את העמוד, זאת אומרת העמוד מגיע עד לפה, והנה הסבכות לתליית שני טורי הרימונים, אם יש לנו פה שבע שכבות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כן? עוד פעם, 1, 2, 3, 4, 5, לא, 6, אוקיי, לא משנה, אבל זו הצעה של פרופסור הורוביץ. קראתי גם באינטרנט שהבונים החופשיים מעמידים שני עמודים בפתח ההיכל שלהם, עמודים שמסמלים את העמודים שבפתח בית המקדש שבנה שלמה. יש לנו פה מישהו מהבונים החופשיים? לא יודע אם מותר לכם לספר את זה. זה סודי הרי. וכמה ספרים תורניים שילבו בשמם את שמות העמודים, למשל שוט יכין ובועז מהמאה ה-15, יש פירוש למשנה יכין ובועז של רבי ישראל ליפשיץ מהמאה ה-19, יש סוד יכין ובועז, ספר קבלי חסידי, חזית המבנה הישן של הגימנסיה העברית הרצליה, שהוצבה על ידי פרופסור בוריס שץ, המייסד של בצלאל, ואדריכל יוסף ברסקי, מכילה דימוי של יכין ובועז. גם העיר יכין בג'ורג'יה, נקראת על שם העמוד הימני בבית המקדש, אם אני לא טועה, ג'ורג'יה נמצאת בימים אלה בכותרות, בקלפי הטארוט, יש דמות כהנת גדולה שיושבת בין שני העמודים יכין ובועז, וגם בתיאור של הרצל במדינת היהודים הוא כותב ככה, בית המקדש הוקם מחדש, כן, באוטופיה שיש לו על איך תראה מדינת היהודים, בית המקדש נבנה כבימים עברו מאבני גזית, ושוב עמדו העמודים היצוקים נחושת לפני קודש הקודשים של ישראל. העמוד השמאלי נקרא בועז והימני נקרא יכין, כל זאת לתפיסתו של הרצל לצד היכל השלום בירושלים, כן, וזה כמובן, העמודים האלה מסמלים את השלום עבור הרצל. הנה מה שמצאתי מהבונים החופשיים, זה הסמל של הסמלים של הבונים החופשיים השונים, והנה העמודים יכין ובועז. כן, אנחנו לא נקרא את כל זה, אבל זה יכין אין בועז, an authentic key to the door of the pre-masonry. כן, זה הארגונים החופשיים, אני חושב, נכון? אומן ייחודי מאוד, דניאל מירנטה, אומן שעדיין בחיים, מתאר לנו פה את יכין ובועז, שימו לב, יש פה גם את הזכרי והנקבי, אולי זה מושפע מהקבלה, מאוד יפה. גם מצאתי את הדבר הזה באינטרנט, כן, זה מה שנקרא תמונות דיגיטליות, הן שוות הרבה מאוד כסף, שלא, שיהיה לכם ברור, מי שיש לו את התמונה הזאת, זה שווה הרבה מאוד כסף, זה הנה יכין ובועז,
בצורה דיגיטלית. יגאל תומרקין, יש לו פסל, יכין ובועז בפארק הירקון בתל אביב. לא זוכר שאני ראיתי אותו, מישהו פה ראה את זה. מיצג שביים דוקטור יגאל בן נון, יכין ובועז. מוכרח לומר שלא לגמרי הבנתי את הרעיון האמנותי פה. והנה, עכשיו הגענו לים של שלמה, אז אנחנו חוזרים לפסל, לפרק. ויעש את הים, גם פה, מה זה הים? מאיפה אנחנו אומרים לדעת זה? כנראה שזה משהו מאוד מפורסם וידוע, אוקיי? הים הזה זה מיכל מים גדול עשוי נחושת, שנקרא גם ים הנחושת, או סתם הים, או הים של שלמה, על שם הגודל שלו, גודל של ים, לעומת הכיורים האחרים במקדש, וגם בגלל שהכהנים רחצו בו כמו בים, הרמב״ם כותב שהים של שלמה, עשה אותו שלמה כמקווה, כי המה של מים הייתה עוברת בתוכו, ולפיכך לא היו נפסלים מימיו לטבילה, כמו מי קיור שהיו כמו מים שאובים. בגלל שעבר שם עמת מים, אז היו בו מים חיים, וממנו היו ממלאים את הקיור. והמים כנראה הגיעו מעין איתם, באזור ברכת הסולטן וגי בן הינום. ויעש את הים מוצק, מה הכוונה? מוצק שנחושת יצוקה, שיצקו אותה בבת אחת בתנור ולכן היא עבה יותר. זה לא נחושת שמקישים עליה ומרדדים אותה ומעצבים אותה, אלא זה משהו שעשו אותו ככה במפעל. עוד מעט נראה איפה המפעל הזה. 10 באמה משפתו עד שפתו עגול סביב, ו5 באמה קומתו, וקו 30 באמה יסוב אותו סביב. אוקיי? זאת אומרת, הקוטר באלכסון משפה אחת לשנייה היה 10 אמות, והחלק העליון שלו עגול, והגובה של הים 5 אמות, וסך הכל הקוטר הוא של 30 אמה. רבו מאוד הניסיונות ליישב את המידות ואת הפאי, את החישובים, שזה לא ניכנס לזה כמובן, אבל בהמשך כתוב שהים מכיל 2,000 בת. בת זו מידת הנפח הגדולה ביותר בנוזל לך, וזה קרוב ל-3,000 שאה, שזה שיעור של 150 מקוואות, אומרים חז"ל. במסכת יומא יש סוגיה שלמה שמנסה להסביר את כל החישובים הללו. במידות של ימינו מדובר על חישוב שהוא נע בין 66,000 ליטרים מים ל-24,000 ליטרים, תלוי אם הוא עגול, אם הוא אליפסה וכדומה. ועכשיו נכנסים לפרטי פרטים של איך בנוי הים הזה, ופקעים מתחת לשפתו סביב סובבים אותו 10 באמה מקיפים את הים, סביב שני טורים הפקעים יצוקים ביצוקתו, אוקיי? אז ישנה השפה שמסמנת את הקו שחוצץ בין 3 האמות התחתונות של הים שכנראה היו מרובעות, ל-2 העליונות שהיו עגולות, והפקעים זה ניצני פרחים, או אולי פרח שנקרא פקועת שדה, או שהכוונה שזה מקיף את כל 10 האמה, זאת אומרת, כל הקוטר, יש שם את הדמויות האלו של הפרחים של הפקעים, ויש שני טורים של הפרחים הללו, והם נוצקו, מה זאת אומרת יצוקים ביצוקתו? הם נוצקו ביחד עם הים עצמו, ולא הדביקו אותם לאחר מכן, אבל פירוש אחר אומר שהפקעים זה פשוט ברזים, ברזים שמהם פוקעים המים. איך יוציאו מים מהים הענקי הזה? צריך ברזים. ואנשים אחרים אומרים, לא, לא היו ברזים, עלו על סולם כדי להוציא את המים. והסטרוקטורה הענקית הזאת עומד על 12 בקר, 3 פונים צפונה ו3 פונים ימה, ו3 פונים נגבה, ו3 פונים מזרחה, והים עליהם מלמעלה וכל אחוריהם ביתה. זה פשוט לא יאמן. יש לנו פה קונסטרוקציה ענקית, שכל המיכל מים הזה עומד על לא פחות מאשר 12 ראשי בקרים, פרות, שברים, יצוקים מנחושת. הרלב"ג אומר, 12 הבקר נושאים את הים כדי להאיר הכוחות ששופעים מהעליונים, ב-12 המזלות מנהיגים היסודות וקושרים אותם,
ויש להם פני שור שמסמלים את החיות הזאת, זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו מיסטי, הרלב"ג מביא עוד פירוש מיסטי, שזה 12 המזלות של השמיים, שהים הזה יושב עליהם, ומראה את השפע שמגיע מהעליונים, ועוביו טפח ושפתו כמעשה שפת כוס פרח שושן, 2000 בת יחיל. אוקיי, אז העובי של הים הוא טפח, שזה, טפח זה שישית האמה, שיעור כף יד, אוקיי? זה 8-9 סנטימטרים, והשפה של הים כמעשה עלי פרח שושנה שמתכופפים קצת לאחור, והוא מכיל כאמור 2000 בת, 150 מקוואות. ההשערה היא שמשקל כל הים בלי הבקר היה 30 טון נחושת. 30 טון נחושת, אוקיי? פה יש לנו איזשהו שחזור של איך היה בנוי הדבר הענק הזה. ופה שימו לב, יש לנו מבנה די דומה שנמצא בקפריסין בתקופה הפרסית. לא יודע באיזה מוזיאון זה נמצא היום, אבל זה מתקופה לא כל כך רחוקה, מצאנו איזשהו מבנה דומה. ג'יימס טיסו הצייר מהמאה ה-19 צייר את ההרס של ים הנחושת, שאנחנו נקרא במלאכים ב', נגיע לשם יום אחד בעזרת השם, ואת עמודי הנחושת אשר בית אדוני, ואת המכונות, ואת ים הנחושת אשר בבית אדוני, שיברו חסדים הבבלים ויסעו את נחושתם בבלה. הנה הוא ממש מצייר אותם פה בתוך הים שעומד פה על העגלים האלו, איך הוא שובר את כל הדבר הזה. מעשה שושן, אוקיי, הנה דוגמה לשושן סחור, והנה שושן על מטבע מימי שיבת ציון. שושן היה פרח נפוץ ששימש לקישוט גדול. עכשיו אנחנו מגיעים למכונות, והאמת היא, אני בכלל תוהה, יש לנו פה עוד הרבה מאוד, האמת היא, אני חושב שאנחנו נסיים היום, ונמשיך את זה שבוע הבא, כי זה פרק מאוד ארוך, ויש לנו עוד הרבה מאוד פרטים.